מאיר שניידר, מומחה עולמי לשיפור, דוקטור מאיר שניידר, מומחה עולמי לשיפור ראייה, כתב ספר רב מחר שתורגם ל-26 שפות, מגיע לארץ, אבל לפני כן רציתי לשאול אותו, מאיר, היה לי משקפי קריאה, אחרי שעשיתי 2 ניתוחי קטרקט, היה לי משקפי קריאה, אבל בגלל תרגול אחד עם השמש, אני זרקתי אותם. זה לא היה התרגול שלך, שגיליתי אחרי זה את תרגיל השמש. פשוט עמדתי בשקיעה ותרגלתי להסתכל על השמש ב10 דקות האחרונות, עם תרגיל שאני עושה כדי לשפר את הזרימה בגוף. השמש, תגיד לי, רופאים אומרים לא להסתכל על השמש, אבל אתה עושה תרגיל השמש, תספר לי קצת על זה. זה מעניין שאתמול אני והפרטנרית שלי, כן. הלכנו למקום נפלא, קוראים לו לנזן, והסתכלנו על השקיעה וגם כן הדמדומים. כן. כן. זה כל כך יפה. אני רוצה שיהיה מאוד ברור, כמובן שאפשר לקבל נזק מהשמש, אבל אפשר גם להשתמש בשמש בצורה שמאוד עוזרת לנו. למשל, עוצמים עיניים ומזיזים את הראש מצד לצד, וכשהעיניים פונות על השמש, הישונים מתכווצים, כשזזים הפוך הם מתאחרים. ולמה זה חשוב? מה קורה בעצם? כי אז יש תנועה נהדרת של נוזלים בתוך העין, שמרוקנים אותם. מצאו שזה מוריד לחץ של גלאוקומה, ב3 נקודות, בצורה זמנית, צריך לחזור על זה ולחזור על זה. זה מחזק מאוד את הישונים, מרגיע את מערכת עצבים, עוזר למערכת החיסונית, עוזר למערכת העיכול, עוזר ללב, עוזר להמון דברים. לכלל המערכות בעצם. כן. אז תרגיל השמש, תרגיל חשוב, אפשר להשיג אותו אם אתם רוצים, אני הכנתי אחד מיוחד בשבילכם, אפשר להיכנס, הכנתי אותו במערכת מיוחדת, אבל אם אתם רוצים ללמוד הרבה יותר, איך לא לקבל גלאקומה, ואם יש גלאקומה, איך לצאת מזה, אפשר לצאת ממחלות בעצם קשות שהרופאים אין להם כל כך מענה, אז הולך להיות סדנה בארץ ביוני, וגם עוד אחת של 5 ימים בבית אורן, ריטריט שלם. עכשיו הריטריט מצומצם למספר מסוים של אנשים, והרשימה הולכת להתמלא יחסית מהר, כי יש הרבה אנשים שמחכים לעבוד עם מאיר 1 על 1, ולהיות בקבוצה קטנה ומצומצמת. בסדנה של היום אפשר לקבל את המידע ולהתחיל לתרגל, ואפשר לרכוש את הספר מאיר עיניים דרך פוקוס ספרים בבריאות. אז מי שרוצה עוד מידע, פשוט תגידו לנו, תגיבו למטה. להתראות, ביי.